שמי תהילה, מבית הספר למשפטים במכללה. אני אציג את סיפורה של שרה ויינשטיין. שרה נולדה בפולין בשנת 1935 בעיירה בשם סטפן. היא חיה בבית דתי, מספרת שזה היה בית אוהב, משפחה נהדרת, שהיא נהנתה ממנה 5 שנים. שרה הייתה אחת מתוך 6 ילדים. היא היה לה 3 אחים בכורים גדולים ועוד 2 אחיות והיא. אבא שלה היה חיית העיירה, ואימא שלה, היא זוכרת ממנה שהן היו הולכות לנהר, והיא הייתה מכבסת את הבגדים. בשלב שהמלחמה התחילה להתקרב, הם היו אמורים לנסוע לארצות הברית, כבר הייתה עגלה מוכנה שחיכתה להם, אבל הסבתא שגרה איתם לא הייתה מוכנה לעלות על העגלה, וכל המשפחה נשארה עם סבתא. לאחר מכן הם עברו לגטו, שם שהו מספר חודשים, וחבר של אבא שלה בשם פופל הבין שהגטו הולך להישלח להשמדה, והוא החליט לקחת את כל המשפחה שלה ולהחביא אותם אצלו בבית. בגלל שהם קנו המון אוכל בשביל שהם יצליחו לשרוד, התושבים של הכפר בעצם הבינו שמוחבאים שם יהודים, וחיילים אוקראינים הגיעו והרגו את פופל ואת אשתו. כולם שכבו על הארץ, אימא שלה נשכבה מעל שרה, ובעצם אימא שלה נורתה ונהרגה. אבא שלה שנשאר בחיים ישר קם, האוקראינים יצאו מהבית, הציתו את הבית שהחל להישרף, ואבא שלה שלא נפגע קם ולקח את כל האחים שנשארו, אמר בואו אנחנו הולכים ליער. שכחתי לציין ש2 מהאחים הגדולים התגייסו לצבא, ולכן הם היו רק אח, 2 אחיות ושר. הם לקחו את אימא, הם סחבו אותה, והגיעו ליער. איך מעבירים שקופית? זהו, רק שקופית אחת. אוקיי. אז אני רוצה לשתף אתכם בפרק מהסיפור של שרה, כפי שהיא סיפרה לי אותו, כי אני לא יכולה לתאר את זה בדרך יותר טובה. יצאנו מבית בוער עם סמלה אחת ויחידה. ביום היינו יוצאים לתחילת היער ויושבים שם. בקיץ יש טיפה שמש ואור. בלילה היינו נכנסים לתוך היער עמוק כדי שהאוקראינים לא יתפסו אותנו. האוקראינים והפולנים ידעו שביער מסתתרים הרבה מאוד יהודים. מאות ואלפים. היער הציל הרבה מאוד אנשים. היינו קבוצות קבוצות. קבוצות הגיעו ויצאו והתחברו עם אחרים. אחי בן ה-16 חשב שהוא גדול ויכול ללכת לבד. הזהירו אותנו לא ללכת לבד ביער, כי תלכו לאיבוד. מי שהולך לאיבוד לא יכול להמשיך לחיות. הוא לא ימצא את הדרך, או שיכול להתחבר לקבוצה אחרת אם ימצא. אחי הלך לאיבוד ולא ידענו ממנו כלום. כשהיינו יושבים בתחילת היער, האוקראינים היו מגיעים ליער עם הצון שלהם, עם הפרות. הם היו מתמקמים בתחילת היער והיה להם פטנט. הם היו קוראים בשמות של יהודים. משה, חיים, ישראל. המבוגרים אמרו שאולי אפילו אם אין מישהו בשם הזה, יש יהודי שמחפש יהודי, ואז אנחנו צריכים לענות. מה שקרה זה שאם מישהו יצא אליהם, ירו, ואם היה להם נשק או לא היה להם נשק, הם השתמשו בכלשונים או במקלות והיו הורגים אותם. הודיעו לנו שאתם לא עונים לשמות של יהודים. איך חיים ביער? בחורף, מינוס 25-30 מעלות, אנחנו עם הבגד שברחנו מהר בית. הרבה פעמים היו מגיעים פרטיזנים ומביאים לנו בגדים שהורידו מחיילים שנהרגו. מתו בינינו אנשים. מיד הורדנו מהם את הבגדים ושמנו עלינו. בלי לשים לב אם יש קינים, אם זה מגעיל, היינו מלאי קינים ביער. אם לבשתי 5 חולצות עליי, 6 חולצות, האם זה חימם אותי במינוס 30 מעלות? איך ישנו ביער? היינו חופרים שוחה. מרפדים את זה עם עלים ומתכסים עם עלים ושמים עלינו ענפים כדי שהרוח לא תעיף. זה יער, יש רוחות, שריקות איומות. השתדלנו לישון צפופים אחד ליד השני כדי לשמור על חום הגוף שלנו. 3 שנים חיינו בתנאים האלה ביער. אני לא זוכרת שפעם אחת התרחצנו. היו חופרים ביד באדמה והיו עולים מים חומים. מחכים קצת שזה ישקע, ואת המים האלה שפכו לי על השמלה, כי היא הייתה נדבקת לי לפצע. לא הייתה לי תחבושת או סמרטוט שיכלו לשים על הפצע, ואני הייתי פצועה. היו שופכים את המים החומים האלה כדי לשחרר את השמלה. אני שכבתי על הארץ וקדחתי מחום. היו ימים שכבר לא ניגשו אליי כי חשבו שאני נגמרת. כנראה שהייתי צריכה להבריא כדי לנצל ולהמשיך לספר את מה שעברנו. מה אוכלים ביער? איך חיים 3 שנים? אין בגד להחלפה. 3 שנים עם אותה השמלה. אני גדלה.
אני ילדה, הגעתי ליער בגיל 6.5, עד גיל 9.5 הייתי ביער. כל פעם חתכו לי את השמלה, בידיים, בצוואר, בלילה לא הורדתי את השמלה, הייתי איתה יום וליל 3.5 שנים. בלילה הגברים היו הולכים ומוצאים בתים ומנסים לגנוב מה שאפשר שיהיה לנו לאכול. היו כאלה שהצליחו למצוא מה לאכול, כי גם הכפריים היו עניים. היו כאלה שלא מצאו כלום, והיו אנשים שלא חזרו כי היו לגויים נשקים או שהצליחו עם ברזל להרוג אותם. כשיצאתי מהיער הייתי ב9.5, שקלתי 15 קילו, אני חושבת שזה כמו ששוקל היום תינוק בין 4 או 5. בקושי יכולתי לעמוד על הרגליים. ביער, אחרי שקצת התחזקתי, בקיץ גדלו חמניות, לפעמים גם פטל, פטריות מצאנו. הלכתי לא רחוק מאיפה שכולם היו לחפש חמניות. אכלתי קצת והייתי מאוד חלשה ונרדמתי ליד העץ. כנראה ישנתי טוב וכשהתעוררתי וחזרתי למקום שהיינו לא הייתה נפש חיה. כנראה שהגיעו הפולנים עם מצון לתחילת היער וכולם ברחו עמוק לתוך היער. אבל אני יודעת שאסור לי ללכת לבד, כי אני אלך לאיבוד. אני רואה שאף אחד איננו, אני בת 6.5 וחושבת מה אני אעשה. אני יודעת שביער יש חיות טורפות. כל חיה שדורכת על עלה משמיע רעש כזה. מה אני עושה עכשיו? החלטתי שאני חוזרת לעץ, מחבקת אותו והוא ישמור עליי. יומיים רצופים הייתי מחובקת לעץ וחיכיתי שיבואו להציל אותי. בלילה החיות מייללות שאי אפשר לתאר את זה. מי שלא היה בלילות איפה שיש חיות לא יבין איזה רעשים אלה. כל רגע הרגשתי שהם לידי והולכים לאכול אותי. אני מחכה שיבואו להציל אותי ופתאום אני שומעת שצועקים שרלה, שרלה, אני לא עונה, ועוד פעם ועוד פעם. ואני חושבת שהפולנים יודעים שהלכתי לאיבוד והם באים לתפוס אותי, לא עניתי, אבל שוב באו ועוד פעם. אמרתי אני אסתכל, העצים הענקיים בפולין זה כמו סרגלים שמגיעים לשמיים, גבוהים ואם יורד שלג, היו מקומות ביער העמוק שהשלג לא הגיע. שמעתי שוב שקוראים שרלה והחלטתי שאזיז קצת את הראש מאחורי העץ ואולי זה מישהו שאני מכירה, ובאמת ראיתי שזה מישהו מהקבוצה שלי. התחברתי עם הקבוצה והייתי יחד איתם. אז עכשיו להשלמת התמונה אני רק אספר ששרה וכל ששת האחים בעצם התאחדו לאחר שנים ספורות בישראל. אביה לא זכה להגיע לישראל משום שלאחר שהם יצאו מהיער הוא החליט לנקום את מות אימם ובסיום המלחמה ושם מצא את מותו. זכיתי להיפגש עם שרה ולשמוע את סיפור חיה. היא המחישה לי את המשמעות של המילה גיבורה. הבנתי שגיבורה זאת בחירה והיא בחרה בחיים. תודה רבה.